רק לצורך הגשת בקשה לאישור לשימוש קנאביס, או שאינו מטופל תקופה של שנה לפחות. חרף האמור, כן. זאת אומרת למרות, כן, כן. ניתן להגיש בקשה לאישור שימוש למטופל שאינו מטופל כן. במרפאת תקופה של כן. שנה. כן, ניתן להגיש. אך היא תידון רק אם הבקשה נתמכת על ידי מנהל המרפאה. אם מישהו מטופל במרפאת כאב, והוא לא מטופל שנה, ויש לו המלצה ממנהל המרפאה, רגע, והיא כוללת נימוק מפורט של מנהל המרפאה, אז אפשר... רק